אל דאגה, אני אשמור על הארנבונים. הכל יהיה בסדר. את יכולה ללכת לבקר את חברתך. אני לא מבין למה אומרים שאבא ארנב לא מסוגל לשמור על הארנבונים. מה כל כך קשה בזה? ובעיקר כשהם ישנים? הם ממש חמודים. שישנו, ואני בינתיים אלך לי לקרוא קצת את העיתון ידיעות ארנבים. כך אני אדע מה חדש ומה קורה ביער הקסום שלנו. נו, אבא עזב? בואו נדליק את השביל שלנו ונרקוד. ומה אם אבא ישמע? הוא לא ישמע. טוב, אני אדליק. אבל אם משהו משתבש, אז אני לא קשור לעניין. אבא כריש. שקט, אבא בא. מוזר? כאן ממש שקט. כנראה שזה רק הדמיון שלי. סבא כריש, סבא כריש, סבא כריש. מה קרה? אני שוב שומע את אותו שיר? זה בלתי נסבל. זה שיר שמשמיעים אותו בלי הפסקה בכל עץ, בכל היער הקסום שלנו. השיר הזה גורם לי לרעוד. ניצלנו. אופס. בואו אליי תכף ומיד. אני אראה לכם מה זה לעבוד על אבא. אהה, תפסתי אתכם. אבא, אנחנו רעבים. אנחנו רוצים לאכול. לאכול? אין בעיה. מה אמא מביאה לכם לאכול בדרך כלל? דייסה. אמא מכינה לנו דייסה בריאה וטעימה. דייסה? אנחנו גם מאוד אוהבים לאכול גזר. או, גזר זה נהדר. את הגזר אני יודע להכין. אבל קודם יש לסדר שיניים ולצחצח מיטה. מה? יותר נכון להפך. בקיצור, הבנתם אותי. כל יום בבוקר תתעורר ואת המיטה כן תסדר, את השיניים תצחצח כך. כשמצב רוח יעלה ותחייר בפה מלא, אוכל בריא ורוד ולחם רך. כשתתעורר תהיה גיבור תהיה המלך שלי, תשיר תרקוד תנשום עמוק אוויר הצר, וכך תהיה מאושר מלא בכוח ושר את שיר הבוקר מאושר, את שיר הבוקר כן הבוקר מאושר. כשנתעורר אני גיבור, אני המלך שלך, השיר ארקוד אנשום עמוק אוויר הצח, וכך יהיה מאושר מלא בכוח ושר את שיר הבוקר כן הבוקר מאושר, כן שיר הבוקר כן הבוקר מאושר. הנה, הבאתי גזר. אוי, איפה אתם? איפה התחבאתם? תכף אני אמצא אתכם. הקשיבו לי, שלושתכם אחים. עליכם לעזור ולתמוך אחד בשני. כשאתם ביחד, אתם חזקים, ואפילו זאב לא יוכל לנצח אתכם. הנה, הסתכלו, יש לי פה מקלות פשוטים. אם אני לוקח מקל אחד בנפרד משאר המקלות, אני בקלות שובר אותו, וכל אחד מכם יכול לשבור אותו. אך אם נחזיק את שלושת המקלות ביחד ונחבר ביניהם, אפילו אני לא אצליח לשבור אותם. הבנתם?
וואו! מגניב! אבל למה הזאב לא יצליח לנצח אותנו? כשאתם ביחד, אתם חזקים. הבנתם? תזכרו את זה טוב טוב. אגש לחנות, ואתם סגרו טוב טוב את הדלת, ואל תפתחו אותה לאף אחד, כי הזאב הרשע יכול להגיע ולטרוף אתכם. אבל אנחנו לא מפחדים כלל, כי אנחנו ביחד. כי כשאנחנו ביחד, אנחנו מאוד חזקים. טוב, טוב. בכל זאת אסור לפתוח את הדלת לזרים. התנהגו יפה. אני כבר חוזר. כמובן, כן אבא. וואו, איזה בית מדהים. אני חושב שזהו הבית של הארנבים. מגניב. כאן נוכל סוף סוף לאכול. ימי, ראר. מי שם? זה אני, הזאב. פיתחו תכף ומיד. אני רוצה לאכול. לא, אסור לנו לפתוח. נו טוב, תחזיקו מעמד. אני הולך לשבור את הדלת. לא, בשיטה הזאת אני לא אצליח להיכנס לביתם של הארנבים. אני ארמה אותם. מי שם? זה אני, אמא שלכם. זה לא נכון. אמא שלנו מבקרת חברה, ויש לה קול אחר. נו טוב, תכף אני אראה לכם מה זה. מי שם? זה אני, אבא שלכם. תפתחו. לא נפתח. לאבא שלנו יש קול אחר לגמרי. נו לא משנה, אני דוד, דודה, סבא, סבתא, תפתחו כבר. לא, אתה לא תצליח לרמות אותנו. נו טוב, אני עוזב. כן, אני עוזב, אתם שומעים? עוזב. הולך. שלום ביי. להתראות. מה אמציא? איך אצליח לעבוד על הארנבונים? יש לי רעיון. מי שם? שוב הזאב? כן. לא. זה פיצה, פיצה. הזמנתם פיצה? לא. אנחנו לא. לא? אבל אתם רשומים אצלי בתור לקוחות קבועים. והנה, הכתובת המדויקת. רחוב הארנבים 28א. פיתחו מהר. אני נורא רעב, אני לא יכול להתאפק יותר. אחרת הפיצה תתקרר ולא תהיה טעימה. כנראה שאבא הזמין פיצה. בואו נפתח את הדלת. כנראה שהוא לא מצא כסף בשבילנו. אני פותח. לא, אל תפתחו. אבא אמר לא לפתוח לאף אחד. עזוב, שטויות. ממה אתה מפחד? אתה זוכר מה אבא לימד אותנו? שאנחנו יחד, אנחנו מאוד חזקים. אני פותח. כאילו נברח! הנה אתם! בואו אליי! תפסתי אותך! טוב, אתה תהיה לי ארוחת בוקר. איפה עוד שניים? אני צריך מישהו לארוחת צהריים ולארוחת ערב. איפה הארנבים שלי? איפה אתם? הארנבים שלי? איפה אתם? איפה אתם ארנבים? לא נורא, אני עוד אחזור ואתפוס אתכם. אני הזאב הגדול והרשע. אני לא מפחד מכלום. חוץ מבן אדם אחד גדול. אבל אף אחד לא שמע את זה. נו מה? הזאב עזב? כן, לא רואים אותו. הכל בגללך. אתה פתחת דלת לזאב. ארנבון השלישי אמר לך שאסור לפתוח. דרך אגב, איפה הוא? היי, פרדני, צא החוצה. הזאב עזב. מספיק להתחבא.
הוא כנראה שכח את כל המילים מהפחד. כאן אין, וכאן אין. לאן הוא נעלם? אוי ובוי, כנראה הזאב חטף אותו. כמה נורא. מה נעשה עכשיו? אבא יבוא, והארנבון השלישי לא בבית. אבא אמר שאם אנחנו יחד אז אנחנו חזקים מאוד, ואפילו הזאב לא יצליח לנצח אותנו. כן, אבל אנחנו התחבאנו והשארנו אותו לבד. אני יודע, אבל מה לעשות? צריך למצוא אותו ולהחזיר הביתה. ומה לעשות עם זאב? הוא גדול ומפחיד. לא נורא, עשינו טעות ועלינו לתקן אותה. שמעת את דברי הזאב? לא שמעתי. הזאב אמר שהוא מפחד מהאיש הגדול. אז מה? אני יודע, יש לי תוכנית. בוא נציל את אחינו. מוזר, למה הדלת פתוחה? אולי אמא חזרה? היי, יש פה מישהו בבית? איפה אתם? התחבאתם? הבאתי לכם גזר. מה קרה כאן? למה יש פה בלגן? לא ייתכן שהיה פה זאב. מה אעשה? ארנבוני המסכנים. איך אחיה בלעדיהם? מה עשיתי? למה השארתי אותם לבד? מה לעשות? אוי, חשוך, הוא מפחיד כאן. איך נמצא את הזאב ביער הזה? הכל כל כך גדול וחשוך. אולי נלך הביתה ונספר הכל לאבא. נספר הכל אחר כך, אבל קודם צריך למצוא את האח הקטן שלנו. שקט, אני שומע רעשים. כנראה שזה הזאב. בוא נראה. אני מפחד. אל תפחד, אנחנו יחד. אוקיי, שב כאן. אלך לאסוף קרשים להבעיר את המדורה, ואז נוכל לאכול. ככה הרבה יותר טוב. חם ונעים. המדורה מוכנה. יופי. עכשיו התקרב אליי, יקירי. לא, אל תאכל אותי בבקשה. אני לא טעים. אני עדיין קטן, הוא חמוד. לא. למה אתה מפחד? אני לא מתכוון לאכול אותך. אני בכלל לא אוכל בשר. אני צמחוני. אתה רציני? אז למה תפסת אותי והבאת לכאן? פשוט היה לי נורא עצוב. אני כל הזמן לבד ואין לי מי לדבר, ואין לי מי לשחק. בגלל זה כל הלילה אני מיילל לירח ככה. כולם מפחדים, חושבים שאני רע. ואני בכלל לא רע. אני פשוט, אין לי חברים. כיף לכם. אתם 3 אחים. אתם חברים ממש טובים. ככה, לכן חשבתי שאם אקח לי אחד מכם, אז לא יקרה כלום. אתם תישארו עוד 2. ככה גם יהיה לי חבר. מה, לא הגיוני? הבנתי. אבל ככה לא מוצאים חברים. אתה לא יכול לקחת מישהו ולהכריח אותו להיות חבר שלך. לא? למה? בהתחלה צריך לשאול את הילד האם הוא רוצה להיות החבר שלך, ואם הוא מסכים, אז אתם תהיו חברים, ואם לא, אז לא. תגיד, אתה אולי רוצה להיות חבר שלי? כן, כמובן. אבל אני חייב לחזור הביתה, כי כולם דואגים לי מאוד, ואתה יכול לבקר אותנו מתי שרק תרצה, וגם אנחנו נבוא לבקר אותך. בסדר? כן. מה, אתה כל כך שמח ששכחת את כל המילים? מה בן אדם. איפה בן אדם? אוי, נכון, בן אדם.
אלה האחים שלי. עצרו, הזאב הוא החבר שלי. לא צריך לפחד. מה זאת אומרת, חבר? זה זאב. הוא כמעט אכל אותך. לא, הוא פשוט לבד כל הזמן. ובגלל זה עצוב לו כל כך, והוא רוצה להיות חבר שלנו, והוא לא ידע איך עושים את זה, ואני הסברתי לו הכל, ועכשיו הוא החבר שלנו. נו באמת, אתם הבלתם אותי מאוד. אני התחלתי לגמגם בגללכם. אבל איזה כיף, סוף סוף יש לי חברים. בואו אליי הביתה, אנחנו נעשה מסיבה ענקית. לא, תודה. אבל אצלי בבית יש פיצוחים, וקולה, ובמבה, וביסלי, וכיף-כיף, ואפרופו, ויש מוזיקה טובה, ויהיה אפילו גנגנם סטייל. לא, תודה. אנחנו צריכים לחזור הביתה. אבא ידאג לנו מאוד. ואתה מוזמן לבוא אלינו לביקור. תודה על ההזמנה. אבל אני קודם אלך הביתה, אני אחליף את הבגדים לחגיגי יותר, אשים ככה עניבה קטנה, אולי כובע יפה, אולי איזה בוסם קצת, ככה בוסם טוב, דורדורן טוב, שיריח טוב. אקח איתי את הצעצועים הכי טובים שלי. ואז אני אבוא אליכם. טוב, ערוץ הביתה. ואתם צריכים ללכת כל הזמן ישר. ככה אתם תגיעו הביתה. ביי ביי חברים. יש לי חברים. איזה כיף לי. מעכשיו אני תמיד אהיה זאב טוב לב. איזה כיף, אנחנו שוב יחד. וכשאנחנו יחד אנחנו חזקים מאוד. סליחה שהשארנו אותך לבד בבית כשיגיע הזאב. סליחה. לא נורא, בסוף הכל יסתדר. בואו מהר הביתה, אבא כנראה מאוד דואג. איפה אתם ארנבונים מסכנים שלי? מה אעשה? איפה אמצא אתכם? חמודים שלי, איפה אתם? אין צורך לחפש אותנו. אנחנו בבית ומצאנו חבר חדש. מה קרה לכם? חמודים שלי, אתם בריאים, שלמים? אבא, אתה לא תאמין, קרתה לנו חוויה נדירה ביותר. תכף נספר לך את כל הסיפור. אבל העיקר, שעכשיו אנחנו יודעים שביחד אנחנו הכי חזקים. תודה לך אבא על כל מה שלימדת אותנו. מעכשיו תמיד נקשיב לאמא ולאבא, ונהיה הארנבונים הכי טובים ביער הקסום. כל הכבוד חמודים שלי, אני גאה בכם מאוד מאוד. אנו ארנבים בכלל לא פוחדים, לא מהזאב, לא מהינשוף. חברים כולם, לקבל כולם, עם מלא באור, אהבה וטוב. אנו ארנבים בכלל לא פוחדים, לא מהזאב, לא מהינשוף. חברים כולם, לקבל כולם, עם מלא באור, אהבה וטוב.